באירוויזיון, והיא לא תהיה שם לבד על הבמה הגדולה, אלא עם הלוקר שלה. אלא שאם גם אתם חשבתם לעצמכם שבא לכם על מכשיר פלאים כזה ששלח את נטע לאירוויזיון, מסתבר שהיא עשתה לו יחסי ציבור לא רעים. הלופר, מכשיר די יקר אגב, פשוט עזב, תראו. עד לא מזמן לא ידעתם כנראה שיש בכלל דבר כזה. הלופר, המכשיר המוזר שדוגם את הקול של הזמר ומשכפל אותו בשלל עיוותים והכפלות. אני משחקת עם לופר, שזה אומר שהולכת להיות קופסה כזאת שאני הולכת להקליט עליה כל מיני דברים. שאת כאילו מוסיפה טרק על טרק על טרק. נכון. אבל עכשיו, רק תנסו להשיג לכם כזה. הצלנו לחנות גדולה לכלי נגינה אלקטרוניים, הנה דוגמה. הפך להיות סוג של להיט לאחרונה, כל משלוחה, חוסל. והנה, עוד דוגמה במקום אחר. רגע, אין אותו במלאי. אין אפילו אחד? לא, אמרו לנו את כל האחר. מה, בגלל התוכנית? כן, לפעמים אנשים יודעים מה זה לופר. אמרנו, לפעמים אין תחליף למפגש פנים אל פנים, נלך בעצמנו, אולי אז נגלה שיש לופר למכירה. אין לנו אותו במלאי. אין לנו אותו במלאי. כמה לופרים מכרתם מאז התוכנית? אוי, אני יודע להגיד לך, אבל הרבה מאוד. הלופר מהמילה לופ, מין מעגל אינסופי של צליל, נחשב לכלי חשוב במוזיקה האלקטרונית, ציוד מקצועי. 3,700 שקלים יעלה לכם אחד כזה רציני, יחד עם רמקולים בסיסיים ומיקרופון, בקלות יגיע ל-5,000 שקלים, או בקיצור, ממש לא זול התחביב החדש שמשגע את עם ישראל. אמש הוא הגיע עם נטע, החיקוי לארץ נהדרת למשל. גם גורי אלפי כבר ניסה ונהנה עם נטע המקורי. לא פלא שבחלונות המוזיקה מדווחים שהכל פשוט נחטף בגלל החשיפה של הכוכב הבא, פשוט אין להשיג. נטע לגמרי הביאה את זה לידיעת הציבור כולו. אולי גם באירופה הביקוש צפוי לגדול בקרוב, לפחות בליסבון, פורטוגל, יום אחרי שנטע ניצחה, נטען שתקנון האירוויזיון אוסר על שימוש בגימיקים כאלה בתחרות, אבל אחרי בדיקה נקבע שעל הבמה הזו שבמילא עליה הכל הולך להבות של אש, הרבה מאוד טעם.